חכי להתחיל את הקשירה שפכנת הגליל ביום שערה. פירוש עולה אחת ל-70 שנה שהחילזון עולה מתוך הים, קשורה בשקיעה של רכס דרנון, קו האיים שלפעמים הוא בערך במרחק של קילומטר. אחת ל-70 שנה במתודות של כדור הארץ יש מיני צונמי לחופי ישראל. המיני צונמי הזה מעלה מהקרקע, מהסביעה, את סון הים התחוני ומעלה אותו בחזרה לאדמה. שאנחנו רואים פה זה בריכות צבע של שבט זבולון שהיו ממש בחוף הים, הרגע הם מכוסות במים בגלל החורף, אבל אלה הם בריכות צבע חפורות בתוך הסלע ששימשו לצביעה של התחילת הקשרה, לא ארגמון הקוצים חס ושלום.